מטרתי לדבר על מטופרולול. מטופרולול אותו בטא בלוקר סלקטיבי יחסית. אני אומר סלקטיבי יחסית למרות שכתוב פה שהוא סלקטיבי, כי תראו פה בתופעות לוואי שכתוב ברונכוספזם, ומאיפה הגיע ברונכוספזם, מאיפה הגיע הצורות של דרכי אוויר, מזה שהוא לא תמיד לגמרי סלקטיבי, בפרט לא במינונים גבוהים, הוא יכול גם להשפיע על בטא 2. אבל בעיקרון מטופרולול הוא בטא בלוקר, חסם בטא, שאמור לעבוד בעיקר על בטא 1, אותם רצפטורים אדרנרגיים בטא 1 שנמצאים על הלב, והם אחראים על, בשפעולם, הם מעלים את הדופק ומעלים את כוח ההתכווצות, יונוטרופי חיובי, חונוטרופי חיובי. אז אם אני חוסם את אותה בטא 1, אני מוריד את הדופק, מוריד את כוח ההתכווצות, יונוטרופי שלילי, חונוטרופי שלילי, אני מוריד את הקצב, מוריד ככה את ה... מגן על החדרים מקצבים מהירים, בוא נגיד את זה ככה. מתחיל להשפיע תוך 10 דקות ב-IV, אז נותנים את זה להתת קצב בהפרעות מהירות, דוקת חזה, יתר לחץ דם, יתר לחץ דם כי הוא מוריד את הקרדיאק אאוטפוט, דוקת חזה הוא מקל על התפקוד של הלב, פחות דופק, פחות פעימה חזקה, פחות הלב צורך חמצן, והפרעת קצב מהירות, מן הסתם מוריד דופק, יתר לחץ דם כי הוא מוריד קרדיאק אאוטפוט, מוריד דופק ופעימה, ועכשיו מיגרנה מה הקשר? בטא בלוקרים באופן כללי, גם בפרט מטופרולול, פרופרנולול, אבל גם מטופרולול, משמשים למניעת, בעיקר מניעת מיגרנה. טוב, הדבעות נגד זה רגישות מן הסתם, חסם הולכה מדרגה שנייה, אנחנו גם ככה מורידים לתופק, אנחנו לא רוצים להחמיר לו את הבלוק. ו-WPW, World Parkinson White, אותה תסמונת פרקסיטציה, שמתבטאת ב-PR קצר, מתחת ל-120, קומפלקס מורחב מעל 120 QRS, וגלי דלטה, אז אותה תסמונת, World Parkinson White, לא נותנים בטא בלוקר, אנחנו לא רוצים לחסום את ה-AV ולאפשר לכל הזרם החשמלי לעבור דרך הבנדל אוף קנט, אותו סיב הולכה שעוקף את ה-AV נוד בין העליות לחדרים, אז אם נשתמש במטופרולול שהוא מעכב את ה-AV, אז הכל יעבור דרך ה-WPW, ואז אם יש לנו איזה הפרעת קצב, בפרט פרפור עליות, זה יכול לעשות פרפור חדרים. טוב, תופעות לוואי, בחילה, ברונכוספזם, כי הוא לא לגמרי סלקטיבי, בפרט לא במינונים הגבוהים, ואז אם הוא חוסם גם בטא 2, הוא יכול גם ל... היצרות או קיבוץ של שריר חלק בברונכים ולכן הברונכוספזם ולהחמיר אסתמה והכל. ברדיקרדיה הוא יחמיר, ירידה בלחץ דם הוא יחמיר, חולשה סחרחור. טוב, המינונים מנה ראשונה 2.5 ועד אפשר מנות חוזרות כל 5-10 דקות, 2.5 עד 5 עד 15 מיליגרם וזה לא ניתן בילדים. והטיפול בתחרים בקומפלקס צער ומבוגרים, זה הפרקול שבו נמצא בטא בלוקר, הבטא בלוקר מטופרולול שאמור להיות סלקטיבי, ככה זה נראה. אם יש לו קצב לב סדיר וזה PSVT, פרוקסיסמל סופרמטריקול טכיקרדיה, צער, מעל 150 בדרך כלל דופק במבוגרים, מנסים גלוי וגלים, זה לא עובד, אדנזין 6, אדנזין 12, זה גם לא עובד, אז שוקלים מטופרולול, אם זה לא סדיר, אפשר לשקול מטופרולול, ואם גם זה לא PSVT, אפשר לשקול מטופרולול, זה יעיק לו את הקצב, אפשר לשקול אדרנלין, אמיודרון, סליחה, לא אדרנלין, ממש לא אדרנלין, אמיודרון, אם אנחנו חושבים על AFib מעל 48 שעות, שלא יהיה איזה קריש דם שיעוף לו, שימו לב שהמיודרון פחות מומלץ ב-WPW עם AFib כיום. טוב, בסדר. אז פה נמצא לנו בקיצור המטופרולול, פה, במינון המתאים, אותו בטא בלוקר שאמור להיות סלקטיבי לבטא 1. תודה רבה לכם, אם יש תיקונים מאוד צחוק שאני אכתוב, זה על מטופרולול, וזה הכל.